פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו, פרשת אחרי מות קדושים, שנת תש"פ. פרשת אחרי מות היא פרשה שאנחנו קוראים אותה מלבד הקריאה בשבת זו, גם במהלך יום הכיפורים, הן בקריאת התורה של שחרית והן בקריאת התורה של מנחה, פרשת האריות. פרשת קדושים היא הפרשה הנוספת שנקרא בעזרת השם בשבת זו עוסקת רובה ככולה, למעלה מחמישים מצוות, רובה ככולם במצוות שבין אדם לחברו ואם ניתן לחלק את שני הפרשיות האלה, פרשת החרמות עוסקת ביותר בעניינים שבין אדם למקום, עבודת יום הכיפורים ופרשת קדושים עוסקת יותר במצוות שבין אדם לחברו הנושא שבו היינו רוצים היום לעסוק בעזרת השם הוא הפסוק הראשון בפרשת קדושים. אומרת התורה בפרשת קדושים, קדושים תהיו וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל כל אדם בני ישראל ואמרת להם קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. זה הפסוק והיינו רוצים קצת לעמוד על הפסוק הזה, רק נפתח בראש ובראשונה לפני שנתחיל לבאר את הפסוק הזה, נעמוד על דברי רש"י הקדוש. רש"י הקדוש עומד על שאלה שכולם שואלים, מה פירוש הדבר דבר אל כל הדד בני ישראל? באף מקום לא מופיע המשפט הזה, דבר אל הדד בני ישראל. מה זה דבר אל כל הדד בני ישראל? אומר רש"י שנאמרה פרשה זו בהקהל, מפני שרוב גופי תורה תלויים בה. פרשה זאת נאמרה בהקהל, מעין, אומרים כאן המפרשים, מעין מה שנאמר בפרשת וילך, הקהל, הנשים, נשים וטף, כולם היו שמה. השוני הוא ממה שכתוב בגמרא במסכת עירובין, סדר משנה כיצד, משה רבינו בא ודימר לאהרון, אחרי זה לבניו, אחרי זה לזקנים, ואחרי זה לעם ישראל, כאן כל עם ישראל שמעו את זה ביחד, ורבותינו מנסים להבין מה מונח כאן. דבר נוסף, אומרים חז"ל, מה זה קדושים תהיו? אומר רש"י, פרושים תהיו. אומר רש"י, ויהיו פרושים מן העריות ומן העבירה, שכל מקום שאתה מוצא גדר ערווה, אתה מוצא קדושה. רש"י בעצם בא להסביר מה הסמיכות שיש לנו בין פרשת קדושים לפרשת אחרי מות. סוף פרשת אחרי מות התורה עוסקת בנושא של עריות והתורה מסמיכה לזה קדושים תהיו, אומר רש"י, הסיבה היא שכל מקום שאתה מוצא גדר וגדרים מסביב לנושא של עריות אתה מוצא קדושה. אלה הדברים שרש"י מביא בשם חז"ל. הרמב"ן אומר קדושים תהיו הכוונה להיות לקדש את עצמך גם במותר לך, אומר הרמב"ן בהרחבה גדולה, אדם צריך לקדש את עצמו גם בדבר שמותר, גם באכילת בשר וגם בשתיית עין, גם בדברים האלה אומר הרמב"ן צריך לקדש את עצמך, קדושים תהיו, זה לאו דווקא באריות, הרמב"ן מרחיב את זה גם לדברים של קדש עצמך במותר לך. המדרש מוצא כמה חיבורים נוספים בין פרשת אחרי מות לפרשת קדושים, כידוע לכולם, תמיד בשנה שאיננה מעוברת, פרשיות אחרי מות קדושים מחוברות, ולכן רבותינו מנסים למצוא את החיבור שביניהם. במדרש רבה פרשת השבוע, אומר המדרש, אמר רב יהודן בשם רבי שמע בר יוחאי, שלוש פרשיות הכתיב לנו משה רבינו בתורה, וכל אחת מהן יש בהן שישים, שישים מצוות. כל אחת מהן יש בהן שישים מצוות, כך אומר המדרש, ואלו הם. פרשת פסחים, הכוונה לפרשת בו, פרשת נזיקין, הכוונה לפרשת משפטים, ופרשת קדושים, פרשת השבוע שלנו. רב לוי בשם רב שילה דכפר תמרתא אמר, משבעים שבעים, לכל אחד מהם ישנם שבעים מצוות. אמר רבי תנחומה, ולא פליגי, אין כאן מחלוקת. למאן דעבד פרשת פסחים, שבעים, זה שאומר שבפרשת בו ישנם שבעים מצוות, כלל עימה פרשת תפילין, מאן דאמר פרשת נזיקין שבעים מצוות, הכוונה לפרשת משפטים, כלל עימה פרשת שמיטה, ומאן דאמר פרשת קדושים שבעים מצוות, כלל עימה פרשת החיות שלפניה, פרשת החרמות חיבר אותה ביחד. כמובן שלא נמצא בפרשה הזאת לא שישים מצוות ולא שבעים מצוות, לא בפרשת בו, ולא בפרשת משפטים, וגם לא בפרשת קדושים, וכבר עומד על זה הרשע בפסיקתא דרב כהנא, ואומר שהכוונה לשבעים פסוקים, לא לשבעים מצוות, הכוונה לשבעים פסוקים שכוללים את כל מצוות התורה. בכל אופן, מה שחז"ל הקדושים מחברים לנו כאן, שאם אתה רוצה 70 פסוקים, אתה מחבר את פרשת העריות שבפרשה הקודמת, וזה נקודת החיבור. מצאנו כאן חיבור נוסף בין פרשת החרמות לפרשת קדושים. המדרש שואל מה השתנה, מה נשתנתה פרשה זו שנאמרה בהקל, מה השוני שמקהילים מכולם, דבר אל כל אדם בני ישראל, מה התורה מדברת לנו כאן בצורה הזאת? אומרים חז"ל, כי בפרשה הזאת התורה חוזרת על עשרת הדיברות וכמו משה הדיברות ואייחן חנשם ישראל כאיש אחד כנגד ההר אומרים חז"ל כאיש אחד בלב אחד כולם היו שם מאוחדים ומאוגדים וכולם היו שם אנשים מהשיבתה וכולנו שמענו מפי הגבורה אנוכי ולא יהיה לך אותו דבר גם בפרשה הזאת דבר אל כל אדם בני ישראל שכולם יהיו כאן כי התורה חוזרת על עשרת הדיברות אמנם זה לא באותם מילים זה לא באותם מילים שכתובות בעשרת הדיברות, אבל הדיברות כתובות כאן בלשון קצת שונה. אומרים חז"ל: "אנוכי ה' אלוקיך", וכאן כתיב "אני ה' אלוקיכם". לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, וכאן כתוב "ואלוהי מסכה לא תעשו לכם". לא תישא את שם ה' אלוקיך לשווא, וכאן כתוב "ולא תשבו בשמי לשקר". זכור את יום השבת לקדשו, וכתיבה אחת שבתותי תשמורו. כבד את אביך ואת אמך, כתיב "איש אמו ואביו תירהו". וממשיך המדרש ואומר לא תרצח כתיבהך לא תעמוד על דם רעיך לא תנאו כתיב מות יומת הנואף והנואפת לא תגנוב כתיבהך לא תגנובו לא תענה כתיבהך לא תלך אכיל בעמך לא תחמוד כתיבהך באהבת לרעך כמוך אז מסביר המדרש למה פרשה זו נאמרה בהקל כי הפרשה הזאת היא חזרה על עשרת הדיברות אז זה מעין מעמד הר סיני אומר הכלי יקר ויוב בפרשה הזאת חוזרים למעמד הר סיני, חוזרים כאן על עשרת הדיברות, לכן ההקדמה היא בקדושה, לכן ההקדמה היא פרשת האריות שמופיעה בפרשת החמות, למה? כי כך מצאת גם במעמד הר סיני, ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, והקדום ברוך הוא ציווה על פרישה שלושה ימים קודם מעמד הר סיני, אז אתה רואה שהמושג של פרישה מן אריות, פרישה של קדושה, ממלכת כהנים וגוי קדוש, נמצא גם בהכנה למעמד הר סיני. אם ככה אומר הכלי יקר, והקדים הקדושה, למה הקדים את העניין הזה שקדושים תהיו? לחבב עליהם המצוות, לומר שעל ידיהם יזכו לקדושה. ואל תאמר, אומר הכלי יקר, שהקדושה מילתא זוטרא תהי, אל תאמר שהקדושה זה מה שנקרא דבר קטן, כי קדוש אני, אני קדוש. אם אני קדוש ואתה דבק בי, הקטון בעיניכם לדמות את הצורה ליוצרה? דבר קל בעיניך לדמות את הצורה ליוצר? קדושים תהיו כי קדוש אני אומר הקדוש ברוך הוא תהיה כמוני זה דבר נראה לך קל עד כאן הדברים שאומר הכלי יקר הקדמה למה התורה מדברת הקדמה של קדושה קדושים תהיו ופרשת העריות כי זה הכנה לקראת קבלת התורה למה התורה מצווה אותנו קדושים תהיו התשובה היא כי אנחנו נמצאים במקום שנמצאים מלא בתאוות כל העולם הזה מלא בתאוות אנחנו צריכים להתמודד עם היצר הרע והיות וצריכים להתמודד עם היצרים שלנו, עם היצרים והתאוות, אומרת התורה, קדושים תהיו, תפריש את עצמך מן העריות, תפריש את עצמך ממקורות הטומאה, וכך תקדש את עצמך. אלה הדברים שאומר המדרש. והמדרש עצמו מביא על זה משל נפלא ביותר, ועל המשל הזה היינו רוצים קצת להרחיב בו ולדבר בו היום בשיעור עד כמה שידנו משגת. אמר רב אבין, משל למה הדבר דומה? קדושים תהיו, אומר המדרש. משל למלך שהיה לו מרתף של יין, משל למלך שהיה לו מרתף של יין, הושיב בו המלך שומרים, המלך רצה לשמור על המרתף הזה, יקר מסיוט, יין ישן נושן, יינות עתיקים שווים הרבה כסף, על שולחנות מלכים עולים, עולים יינות, והמלך רצה לשמר את היינות האלה, לשמר את המרתף הזה בצורה נאותה, שם עליהם שומרים, מי היו השומרים? מהם נזירים ומהם שיכורים. חלקם מהשומרים היו נזירים, אנשים שמתנזרים מן היין וחלקם שיכורים שתאבים לשתות יין. לעת ערב בא, הוא חוזר בערב ורוצה לבדוק שלא סחבו שום דבר ולא פגעו במרתף ומצא שברוך השם שמרו על המרתף כמו שצריך. בא ליטל להם שכרה, עכשיו הוא בא לשלם להם את השכר. נתן לשיכורים שני חלקים, שני שלישים מהשכר שהוא הבטיח הוא נתן לשיכורים ולנזירים חלק אחד. אמרו לו הנזירים, אדוננו המלך, לא כולנו שמרנו כאחד? השמירה לא הייתה אחד, למה יש כאן חלוקה בשכר? יש כאן עשרה אנשים, חמישה שיכורים, חמישה נזירים, הייתה את האלף דולר שמירה עליי, לה מגיע אחד לכל אחד דולר לא כך עשית. אתה נותן לאלה, אתה נותן שני שליש, ולנו אתה נותן שליש, למה? מפני מה אתה נותן לאלו שני חלקים ולנו חלק אחד? אמר להם המלך, אלו שיכורים הם. ודרכם לשתות יין, לפיכך אני נותן לאלו שתי חלקים ולכם חלק אחד, כי אתם נזירים ואין דרככם לשתות יין. הם התמודדו עם יותר קשיים, היה להם יותר קשה לשמור על היין, למה? מרתף של יין, הריח עולה באפם והריח הוא ריח קשה וצריכים להתמודד עם הרצון שלהם וההשתוקקות שלהם לשתות יין ובכל אופן התנזרו ולא נגעו בבקבוקי יין אתם אין לכם שום טבע, בשבילכם הריח הזה הוא שום דבר. אז אין לכם שום, לא היה לכם, לא הייתם צריכים להפעיל רגשות ולהתגבר על קשיים כשאתם שומרים על היין הזה. אז לכן הוא אומר לו, זאת הסיבה, אתם לא דומים אחד לשני, אלא הם הרבה יותר קשה. אני משלם לפי הקושי שהיה כאן, זה התשלום. כך <עד עד> אומר המדרש, עד כאן זה המשל, עכשיו הנמשל. העליונים, לפי שאין בהם יצר הרע מצוי. בעליונים אין יצר הרע. אם אין יצר הרע מצוי, לכן יש להם קדושה אחת, שנאמר, פסוק בספר דניאל, במאמר קדישין שאלתה. רק יש להם קדושה אחת. אבל התחתונים, כאן העולם הזה שנמצאים בני אדם, לפי שיצר רע שולט בהם, הלוואי בשתי קדושות יעמדו, שנאמר ויתקדישתם והייתם קדושים. כאן צריכים שתי קדושות, קדושה כפולה, אלה הדברים שיש כאן. אם נסכם את מה שהמדרש אומר, אומר המדרש, המלאכים נקראים נזירים. אין להם שום קשיים להתמודד, אין להם שום קשיי התמודדות, אז לכן מספיק להם קדושה אחת. הנזירים, יש להם קדושה, הנזירים, יש להם קדושה אחת, כי אין להם שום דברים להתמודד. לעומת זה השיכורים, שצריכים להתמודד עם הרצון וההשתוקקות שלהם לשתות יין, ועומדים בקשיים האלה, הם צריכים שני קדושות, והתקדשתם והייתם קדושים. עד כאן דברי המדרש. השם ישמואל במאמרי ראש השנה שלו, בשנת תרע"ט, או בלשון שם מופיע שנת עטרת, שואל השם משמואל שאלה מאוד יפה, אני רוצה להקדים לשאלה שלו הסבר. השאלה שלו יפה, אבל עם מלא ההסבר הזה יהיה העיקר חסר מן הספר. כתוב כאן בחז"ל שהקדוש ברוך הוא נתן לשיכורים ולנזירים לשמור על היין. יש כאן שיכורים ונזירים. מי הם הנזירים? הנזירים הם המלאכים. המלאכים הם הנזירים. לכן אומר המדרש, לנזירים הוא נתן רק חלק אחד, לשיכורים הוא נתן שני חלקים. אומר המדרש, הנזירים אלה המלאכים נתן להם קדושה אחת. השיכורים שנמצאים כאן ומתמודדים נתן להם שני קדושות. עד כאן דברי המדרש. שואל השם משמואל, שאלה מאוד יפה. המלאכים צריכים קדושה אחת? בשביל מה אתה צריך קדושה? קדושה אתה צריך כשאתה נמצא בהתמודדות. אם אתה נמצא בהתמודדות, אתה צריך לומר, אני צריך להתקדש, אני צריך להיות קדוש. קדוש נמצא אצל מישהו שנמצא ומתמודד, הוא נמצא ביד מרתף היין, הוא אוהב לשתות יין, הוא אוהב להשתכר, עכשיו הוא צריך להתמודד, לא להשתכר. אז אתה אומר, שמע, נותנים לו שתי קדושות, כי הוא נמצא בהתמודדות. מי שלא נמצא בהתמודדות, לא צריך בכלל קדושה, כי הוא לא מתמודד עם שום דבר. אז בשביל מה אתה אומר, הנזירים, שאין להם שום התמודדויות, נתנו להם קדושה אחת. הנזירים שאין להם התמודדות, לא צריך לתת להם אפילו קדושה אחת, שואל השם ישמואל. אני, כדי להסביר את הדברים, אני רוצה להסביר אותם עד כמה שידנו משגת. האם באמת מלאכים חוטאים? האם יש מושג כזה שמלאך חוטא? מי שמדבר על זה בהרחבה גדולה הוא יערות דבש בחלק א', עמוד נ"א. שואל הספר יערות דבש, מצאנו שמלאכים חוטאים כשהם יורדים כאן לעולם הזה. ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו מופיע בסוף פרשת בראשית והדברים קשורים גם לפרשת השבוע כידוע לכולם שני השעירים שמופיעים בפרשת החמות, שעיר אחד להשם ושעיר אחד לעזאזל אומרים חז"ל במדרש עזאזל מקום משכנם של שני מלאכים מי הם המלאכים אלה עוזה ועזהל אל, ויש דעה בחז"ל שהמלאכים האלה אלה הם המלאכים האלה של ויראו בני האלוקים את בנות האדם כי טובות הנה פירוש דבר שמלאכים יורדים לכאן והם אמרו לקדור ברוך הוא תשלח אותנו לכאן ואנחנו לא נחטא המלאכים האלה חטאו מי היו האלה? עוזה ועזאל עוזה ועזאל ולכן המקום הזה נקרא עזאזל על שם החיבור של עוזה ועזאל מצאנו שהמלאכים שהלכו להפוך את סדום אמרו כי משחיתים אנחנו את המקום הזה וניתחו ממחיצתו של הקדוש ברוך הוא כמו שאומרים חז"ל יש אומרים, עד חלום הסולם, והנה מלאכי אלוקים עולים ויורדים בו, עד אז הם לא חזרו בחזרה. טוב, אם ככה נוכל ברשותכם קצת לעמוד על העניין. כשמלאכים יורדים לכאן הם חוטאים. האם במרום מלאכים חוטאים? האם מלאך שנמצא לפני כיסא הכבוד חוטא? זו השאלה של היערות דבש. אומר היערות דבש, מופיע פסוק בספר איוב, אין במלאכיו ישים יוש, תועלה. פירוש דבר שמלאך חוטא אתה אומר גם בפיוט נתן את תוקף קדושת היום, בראש השנה וביום הכיפורים, מה אנחנו אומרים? הנה יום הדין לפקוד על כל צבא מרום בדין. מה יש לפקוד על כל צבא מרום בדין אם הם לא חוטאים? כך שואל הספר יערות דבש, מוכרח להיות שהם חוטאים. ויש לכך שלוש ראיות משלוש מקומות בש"ס, שמלאכים במרום חטאו. אמנם על חלק מהם זה לא שייך למרום, שניים מהם שייך למרום. אחד לא שייך למרום, אבל מופיע שמלאך חטא, אבל כאן למטה. והעונש, הוא קיבל אותו על מה שהוא עשה למטה, שניים מהם נעשה על מה שנעשה למעלה. כתוב בגמרא במסכת חגיגה, שמלאך שנקרא מתת, הלקו בשיטן פולסא דנורא, כך מביאה הגמרא. הגמרא מביאה במסכת יומה, אומרת הגמרא, שמלאך שנשתווה להביא את הגחלים לכרוב, אומרת הגמרא, ציווה הקדום אחריו על גבריאל לקחת את הגחלים ולהעביר אותם לכרוב. והוא צינן את הגחלים, והתוצאה הייתה שייכו בשיתן פולסא דנורא. הגמרא אומרת גם על אליהו הנביא, שגילה לרבנו הקדוש, שרבי חיהו ובניו יכולים להביא את המשיח, ועל זה ייכו בשיתן פולצה דנורה, אבל העבירה הזאת לא הייתה למעלה, העבירה הזאת הייתה כאן, הוא אמר את זה כאן לרבנו הקדוש. אבל עם כל זה מצאנו שתי מקומות בש"ס, האחד בחגיגה, השנייה במסכת יומה, בדף ע"ז, מצאנו בגמרא שמלאכים חוטאים. איך מלאכים חוטאים? שאלתו של הספר יערות דבש, מלאך אין לו יצרה, איך הוא חוטא? אומר היערות דבש, תשובה נפלאה ביותר, מלאך הוא משולל בחירה, מלאך אין לו יצרה לעבור עבירות, איזה יצרה אין לו לעבור עבירות? אומר הספר יערות דבש, ישנם שני סוגי עבירות, ישנו סוג אחד של עבירות, שאתם, שאני מכיר, אולי אתם לא מכירים, אבל אלה התאוות שיש לאדם. לאכילה ולשתייה ולדיבורים, אלה החטאים שאדם עובר בכל מיני סוגי עבירות. אלה החטאים שאנחנו מכירים כאן בעולם הזה. ישנו עוד חטא אחד. החטא הוא הרצון שלהם לטפס יותר גבוה. לחטא הראשון של אכילה ושתייה ושיחה וכל מיני תאוות העולם הזה, אין למה השרת. אבל ישנה תאווה נוספת, התאווה הנוספת היא לטפס גבוה יותר מההשגה שלך. ישנם כמה וכמה סוגי מלאכים, שרפים, חיות, אופנים, כל מלאך מותר לו להגיע עד מקום מסוים, מותר לו לראות עד מקום מסוים. כל מלאך משתוקק לראות את הקדוש ברוך הוא, משתוקק להגיע קרוב יותר לקדוש ברוך הוא, וכשהוא משתוקק להגיע יותר קרוב, מה התוצאה של זה? הוא מטפס, וכשהוא מטפס זה החטא שלו, אלה החטאים שישנם במרום. אומר הספר כלי יקר, מלאכים משוללי יצרים שיש בעולם הזה. מלאכים יש להם רצון להגיע יותר גבוה למעלה, לטפס ולעלות למעלה. ולרוב עוצם תשוקת העלול לעילה, לשונו של היערות דבש, להביט ולעלות מהר יותר מכפי המדרגה הראויה להם באותו זמן, זהו אצלם עוון, ועל זה מקבלים את העונש שלהם. אומר הספר יערות דבש, זהו חטאם של נדב ואביהו. חז"ל הקדושים אומרים, למה נשמחה פרשת שטויי יין, פרשת שמיני, למה נשמחה פרשת שטויי יין למותם של נדב ואביהו? ללמדך שהם נכנסו שטויי יין. שואל יערות דבש, מה פה אומר לך נכנסו שטויי יין? תפסו בקבוק יין ושתו אותו? ודאי שאין הכוונה, זה כפשוטו, אלא מה? אומר הספר יערות דבש, נדב ואביהו רצו לטפס גבוה יותר מהיכולת שלהם להתקרב לקדוש ברוך הוא. ולכן כך אומר גם אור החיים הקדוש לבאר את הפסוק בקרבתם לפני השם וימותו. אומר אור החיים הקדוש ואף על פי שידעו שימותו לא נמנעו מלקרוב אל חיבת הקודש. הם ידעו שימותו. אבל הרצון שלהם, ההשתוקקות שלהם ללכת ולהתקרב אל הקדוש ברוך הוא היה כזה גדול שהם היו מוכנים למות. אומר הספר יערות ועש והם לא התאפקו, הם התרוממו למעלה מדרגתם. לזה קוראים שטויי יין. מה זה שטוי יין? אומר היערות דבש. כשבן אדם שותה יין, הוא מגיע לסחרור ומגיע לשמחה ומגיע לריקודים, לא כפי הטבע שלו, הוא לא בנוי כרגע לשמחה, אבל כשהוא שותה יין, אז הוא מטפס גבוה יותר. נדב ואביהו שטיפסו גבוה, מה היה רצונם, מה היה? לטפס גבוה, להגיע יותר קרוב לקרבת אלוקים יותר גבוהה. לזה קוראים שטויי יין, אלה הדברים. זהו החטא שיש במרום, שהם רוצים לטפס גבוה מדי. עכשיו נחזור לדברי השם ישמואל במ, בפ, בענייני ראש השנה, שנת עטרת. כותב השם ישמואל, כתוב במדרש, המלאכים שאין להם יצרה, יש להם קדושה אחת. השיכורים שיש להם יצרה, יש להם שתי קדושות, ומה פשר דבר? אומר הספר, אומר הספר שם ישמואל, אמר לי אדוני מורי, ששתי קדושות הם, מה הכוונה? יש שני יצרים, אחד למשוך אותו למטה, ואחד למשוך אותו למעלה. אלה שני יצרים. אז הוא אומר, היצר הזה שיש אצל מלאכים זה רק למשוך אותו למעלה. אין ליצר רע לשכנע מלאכים לרדת למטה. מה הרצון שלהם? הבאנו את היערות דבש. מה הם רוצים? רק לטפס למעלה. אצל בני אדם מצאנו את שני סוגי מה עם שני היצרים. מה הם שני הסוגי היצרים? מלאך אחד מושך אותו למטה. ואילו בא מלאך שמשך את נדב ואביהו לעלות למעלה. פירוש הדבר שהם מתמודדים עם שני קשיים. אז לכן למלאכים יש רק כתר אחד, רק קדושה אחת, למה? כי הם מתמודדים עם יצר אחד. שאלנו איזה יצר יש להם, התשובה מה אתם צריכים כתר? אנחנו צריכים כתר, למה צריך כתר? מה התשובה? אנחנו צריכים כתר בגלל שיש לנו יצר. איזה יצר יש לנו? יש לנו יצר שמושך אותנו למעלה, אנחנו צריכים קדושה כדי להיזהר, לא לטפס למעלה. אבל בני אדם שיש להם שני סוגי התמודדויות, מה הם שני סוגי ההתמודדויות? א', כל, לרדת למטה, לתאוות העולם הזה, ושתיים, למשוך אותנו למעלה, קימון אתה ואביהו. לכן הם צריכים שתי קדושות, עד כאן הדברים שאומר השם משמואל בשם אבננזר במאמרי ראש השנה. הסברנו את המדרש הראשון, ממשיך המדרש. רב אבין, אותו בעל ממרא, אותו בעל משל, ממשיך הלאה. רב אבין אמר, משל לבני מדינה שעשו ג' עטרות למלך. בני המדינה עשו למלך שלושה כתרים. מה עשה המלך? נתן בראשו אחד ושניים בראשם של בניו. המלך נטל כתר אחד, הוא שם את זה על הראש שלו ועל הבנים שלו נתן שני כתרים. כך אומר המדרש, אמר רב אבין, בכל יום ויום העליונים מכתירים לקדוש ברוך הוא בשלוש עטרות. בכל יום ויום בשמיים מכתירים את הקדוש ברוך הוא בשלוש קדושות. אומר שמה, אמר זו, הכוונה לפסוק בספר ישעיהו, קדוש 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 השם צבקות מלוא כל הארץ כבודו, אלה שלושת הכתרים. מה עושה הקדוש ברוך הוא? נותן בראשו אחת. ושם בראשם של בנף שניים, עדה ודכתיב, דבר את בני ישראל קדושים תהיו, והתקדשתם והייתם קדושים. מה הכוונה? כוונה לבני המדינה שעשו למלך שלושה כתרים, הכוונה למלאכים שהם בני המדינה של הקדוש ברוך הוא שנמצאים למעלה, ואומרים לו שלוש קדוש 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 בכל יום, ושלושת הקדושות האלה, אלה שלושת הכתרים, ושלושת הכתרים האלה הקדוש ברוך הוא לוקח כתר אחד, כי קדוש אני הוא הקדושה, הקדושה שלו והקדושה של בניו, מה זה קדושים תהיו והתקדשתם והייתם קדושים. איזה שתי קדושות יש לנו? אז או שכמו שאומר השם משמואל, אחד רוצים להוריד אותנו למטה ואחד רוצים למשוך אותנו למעלה, או שנלך כמו שרש"י והרמב"ן אומרים, שיש שני מלאכים שמושכים אותנו למטה, אחד מושך אותנו לעבירות, כדברי רש"י, פרישה מאריות ומן העבירה, או כדברי הרמב"ם, פרישה גם מן המותר לך, אומר הרמב"ן, גם מזה צריכים להתקדש. אז הכוונה בשני הקדושות, יש לנו מחלוקת כאן בין השם משמואל שאומר שיש לנו גם רצון לבני אדם לטפס גבוה מדי וגם רצון שלעת צרה להוריד אותנו למטה, או כלשון רש"י והרמב"ן, קדושים תהיו, הכוונה, פרושים מן האריות או מן העבירה, או הכוונה בקדושים תהיו, חלק אחר לגמרי, והחלק הוא, החלק הנפרד בנושא הזה, זה קדש עצמך במותר לך. עד כאן הדברים. למדנו מכאן. שאנחנו מגיע לנו שכר כפול, למה מגיע לנו שכר כפול? כי אנחנו נמצאים ליד מה? נמצאים ליד מרתף היין ואנחנו שיכורים, אז ממה אנחנו מתמודדים? אנחנו עם הרצון שלנו לעבור עבירות, כאשר השטן ביצר רב מנסה לשכנע אותנו להתמודד עם עבירות ולעבור עבירות, אנחנו שיכורים, שיכור מתעווה לעבור עבירות, יש לו רצון לעבור עבירות, ואם כל זה מה? אם כל זה אנחנו עומדים בניסיון הזה, עומדים בניסיון הזה ומוותרים על העבירות האלה. אם אנחנו מוותרים על העבירות האלה, אז המעלה שלנו היא הרבה יותר גדולה. אם ככה למדנו מכאן שהקדוש ברוך הוא בשעה שרואה עד כמה אנחנו מתקשים להתמודד, נותן לנו שכר כפול. א', כל, כי אנחנו פורשים את עצמנו לא לטפס גבוה מדי, שני, אנחנו מפרישים את עצמנו לא לרדת למטה. אז הקדוש ברוך הוא יודע כמה אנחנו שיכורים, ויודע כמה קשה לנו להתמודד כאן מול מרתף היין, לכן השכר שהוא נותן לנו הוא שכר כפול, ואלה שני הקדושות, והתקדישתם והייתם קדושים, וזה פעמיים שכר שהוא נותן לנו, למה? כי הוא עשה אותנו לשיכורים, והוא שם אותנו במרתף היין, אומר הקדוש ברוך הוא, לקחתי שיכורים ושמתי מרתף היין והם עומדים בתאוות ובתשוקות שלהם, מקיא להם שכר כפול, עד כאן הפירושים של רב אבין על המדרש. עם אלה הדברים הייתי רוצה ללכת לנוסח הקדושה שאנחנו אומרים בכל יום, קדוש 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 השם צפקות, אלה שלושת הכתרים שנותנים מלאכי השרת, בני המדינה עושים למלך בכל יום, כמו שמופיע בספר ישעיהו, אחד המלך נותן כי קדוש אני ושניים הוא נותן לנו, שניים ביד בניו. בנוסח אשכנז, בנוסח ספרד אומרים נקדישך ונעריצך כנועם שיא ארצות שרפי קודש המששים לך קדושה ככתוב על יד נביאיך וקרא זה אל זה ואמר. בנוסח אשכנז הנוסח שונה נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום ככתוב על יד נביאיך וכולי. מה פירוש הדבר נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום שואל הספר מנוחה ונחלה, מה אתה מודיע לקדוש ברוך הוא מה אתה עושה? נקדש את שמך בעולם כשם ש... שמה... הוא יודע, אם אתה מקדש אותו הוא יודע, מה אתה צריך להודיע לו קודם? אני מקדש אותך בעולם כשם שמקדישים אותך בשמי מרום, מה נוסח ההודעה הזאת? אומר הספר מנוחה וקדושה, משל למה הדבר דומה? משל לסוחר מתחיל, שבא למכור בדים למישהו, הוא בא לסוחר שכבר עובד עשרות שנים בזה ומתחיל לפאר את הסחורה, אומר לו הסוחר עדיף שתשתוק, אני מסתכל על הסחורה, אני מכיר אותה, אתה לא יכול להסביר לי שום דבר, אבל הוא מתלהב, אז הוא מסביר לסוחר, אתה צריך להסביר לקדוש ברוך הוא מה אתה עושה, הוא יודע גם בלעדיך, אז מה המילים האלה, נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, למי אתה מודיע את זה? למלך מלכי המלכים, על כוכך צריך לבאר, אומר הספר מנוחה וקדושה נקדש את שמך, אנחנו לא מודיעים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מבקשים לקדוש ברוך הוא, שיהי רצון שנזכה לקדש את שמו בעולם כמו שמקדישים אותו בשמי מרום. דהיינו, ריבונו שלם, הלוואי ולא נצטרך את השני קדושות האלה. כמו שהמלאכים די להם בקדושה אחת, מספיק להם קדושה אחת, שמה ללא לטפס גבוה, הלוואי וגם אנחנו נזכה כך לקדש את שמך. כשמלאך לא מתרומם גבוה, כשמלאך עושה בדיוק מה שאומרים לו, אז זה נקרא שהוא מקדש שם שמיים. אנחנו הלוואי ואנחנו גם נזכה להיות כאלה. נקדש את שמך בעולם כשם שמלאכי השרת מקדשים אותו, זה לא שאנחנו מודיעים לו, אנחנו מבקשים ממנו הלוואי וכך יהיה. נו no, רבותיי צריך ביור מבקשים להיות כמו מלאכים הדרגה של מי יותר גבוהה של מלאך או של בן אדם בוודאי שבן אדם יותר גדול ממלאך אולי ניכנס את זה בעזרת השם בהמשך, זה קשור לרבי שמעון בר יוחאי. זה ודאי שאדם דרגתו יותר גבוהה ממלאכי השרת. זה ודאי, אחרי שאדם מתעלה ומתקדש, ודאי שמעלתו למעלה. חז"ל הקדושים אומרים, המלאך כולו רוחני, אין לו יצרים. אני שאני צריך להתמודד עם היצרים שלי, ודאי שמגיע לי שכר הרבה יותר גדול. היה לי יצרים, התמודדתי, ואף על פי שהתמודדתי, הסלחתי להתגבר על היצר רע, ודאי שהשכר שלי יותר גדול. אז מה אומרים? נזיר שעבד מקבל בסך הכל שליש משכורת, שיכור שעבד מקבל שני משכורות, מקבל שני ש... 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 פעמיים שכר על זה. שואל רבי יעל לופיאן, אז מה פירוש הדבר? נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותך בשמי מרום, אדרבה, שהמלאכים יגידו, נקדש את שמך למעלה כשם שישראל מקדשים אותך למטה. הרי אתה אומר שאיפה מתקדש יותר שם שמיים, יותר שם שמיים מתקדש איפה? מתקדש למטה יותר מאשר למעלה. אז מה אתה אומר נקדש את שמך בעולם? העולם כשם שמקדישים אותך בשמי מרום שהמלאכים שהם נזירים שהם יגידו אדרבא יהי רצון שיתקדש שם שמיים בעולם על ידי המלאכים כמו שמתקדש שמך למטה כי אתה אומר לבד שלנזירים מגיע לשיכורים מגיע פעמיים שכר אז איפה יש יותר קידוש שם שמיים מהנזירים או מהשיכורים ודאי שמהשיכורים יש לו יותר שכר שם מתעלה ומתקדש שם שמיים יותר גדול אז מה אתה אומר נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותך בשמי מרום היה צריך בדיוק להפך שואל רבי אליהו לופיאן, אלא אומר רבי אליהו לופיאן בלב אליהו ביור נפלא ביותר. ולכאורה תמוה, האיך אנו קרוצי חומר, שואל רבי אליהו לופיאן, מדמים עצמנו למלאכי השרת העומדים לפני כבודו יתברך. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים, אתה מדמה את עצמך, מי אתה? קרוץ חומר אתה מדמה את עצמך למלאך? כולנו יודעים שדמו של דוד המלך נצטנן כשהוא ראה המלאך. הוא ראה מלאך נסתנן דמו, איך כתוב בפסוק, תחילה ספר מלכים, והמלך דוד זקן בא בימים, ויחסו בבגדים ולא יחם לו, אומר שם רש"י, למה נסתנן דמו, הוא ראה מלאך שחרבו שלופה על ירושלים, הוא עמד ככה, ונסתנן דמו כתוצאה מזה, נו פירוש הדבר, אתה הולך לדמות את עצמך למלאך, לקדש את שמך בעולם, אתה קרוץ חומר אומר, לקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, מה פירוש הדבר? אומר רבי אליהו לופיאנו בספרים אית מחלוקת, האם מלאכי השרת הם בעלי בחירה או לא? האם יש להם בחירה או לא? ואף לדם זה אומרים כי מלאכי השרת יש להם בחירה מכל מקום, לא שייך בהם חטא עוון. יש להם בחירה, אבל חטא ועוון לא שייך בהם, כי כולם רוחניים והם ניצבים ועומדים לפני כיסא הכבוד ואינם משיחים דעתם מתפקידם ולכן לא יכול להיות נדנות וחטא של עוון הם לא מסיחים רגע אחד את המחשבה שלהם מהקדוש ברוך הוא. כמו שאומר הרמח"ל, הוא אומר שאילו היה על דעתנו ההרגשה הזאת שמלאכי השרת שנצטווים לפני הקדוש ברוך הוא, הם עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, לא היינו חוטאים, כך כותב הרמח"ל. אם ככה, המלאכים אין להם יכולת תחתו, למה? הם כל הזמן עומדים לפני הקדוש ברוך הוא, ככה פחד מהקדוש ברוך הוא, נהר דינור הרי יוצא הטעם של חיות, מהפחד שלהם. נו, אומר הספר לב אליהו, משל למה הדבר דומה? אם ייתנו לאדם בר דעת כל הון שבעולם, ייתנו לבן אדם בר דעת, יגידו שמע, קח מיליון דולר, תצא לרחוב ללא בגדים. האם ייאות לעשות כן? הוא יש לו בחירה, הוא יכול לעשות את זה. האם ייאות לעשות כן? ודאי שלא, אבל יש לו בחירה. יש לו בחירה, אבל השכל שלו מחייב אותו, הוא מכריח אותו שלא לעשות כן. למה? הוא אומר, השתגעת על הראש, הוא ודאי לא יעשה, אה, יש לו בחירה? יש לו בחירה, הוא לא יעשה את זה. יש לו בחירה אם לקפוץ מקומה, מקומה מאה, בבניין למטה או לא, אבל הוא לא יעשה את זה, למה? כי הוא רוצה לחיות. אם בן אדם יודע שצער הכלימה אמר ממוות, הוא לא ילך לבזות את עצמו בצורה הזאת, אה, ah, יש לו בחירה, יש לו בחירה, אבל השכל שלו, הוא אומר לו לא, לא לעשות את זה. אומר הספר הרבי אלופיאן, אף על פי ששכלו מחייבו ומכריחו שלא לעשות כן, כן הדבר במהלכי השרת. הם בעלי הבחירה, אבל הם לא יעשו דבר כזה. למה? כי אף אחד לא יכניס את היד שלו לתוך האש. הוא יכול להכניס את היד שלו לתוך האש? ודאי שכן. אז למה הוא לא עושה את זה? כי הוא יודע שיש שם אש. גם מלאך יש לו בחירה, אבל הוא לא יעשה את זה. אומר רבי אליהו לופלן, עכשיו תבין טוב מאוד. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, מבקשים מהקדוש ברוך הוא. מה אנחנו מבקשים? ריבונו של עולם. אנחנו לא בדרגה של מלאכים, אבל מבקשים ממך. שיתגלה כבוד מלכותך בעולם, גם אנחנו קרוצי חומר, ילודי אישה, נדע לקדש אותך כמו מלאכי השרת. פירוש הדבר, שנרגיש את עצמנו כל הזמן לפני הקדוש ברוך הוא, כל הזמן יהיה מול עינינו הקדוש ברוך הוא, ועל ידי זה נימנע מחטא. פירוש הדבר, אנחנו לא שאנחנו אומרים נקדש את עצמך, זה הבקשה שלנו, כמו שהבאנו מקודם. מבקשים מהקדוש ברוך הוא, נקדש את שמך בעולם, שתהיה לנו על הלב, כזאת מין ידיעה שהקדוש ברוך הוא, איך כותב הרמו, בתחילת השולחן ערוך, שיביתי השם לנגדי תמיד, הוא כלל גדול בתורה במעלת הצדיקים. שאנחנו נהיה במצב כזה, כמו שמלאכי השרת, הקדוש ברוך הוא נמצא מולם, הם רואים אותו בכל רגע ורגע, וזה שהם נמצאים נמצא מולם, והם רואים אותו בכל רגע, מונע מהם מלאכת הבקשה שלנו היא רצון ריבונו של עולם, שנזכה לקדש את השמיכה בעולם כשם שמקדישים אותך בשמי מרום והם לא חוטאים למה? כי הידיעה מונחת עליהם על הלב והם רואים את הקדוש ברוך הוא כל הזמן, הלוואי וגם אנחנו נגיע להכרה הזאת שנהיה כל כך ידיעת השם אל מול עינינו, מראיית השם אל מול עינינו כל הזמן זה יהיה מונח לנו מול העיניים ועל ידי זה נימנע מעוונות, זו הבקשה שלנו אם ככה, דבר אל בני ישראל, קדושים תהיו, מבקש הקדוש ברוך הוא, תתרוממו, תתעלו, תהפכו להיות קדושים ומרוממים. למה? תהפכו להיות לנזירים. למה? כי על ידי זה שאתם הופכים להיות משיכורים לנזירים, אתם מקדשים את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. Mm -hmm. בא הספר, הספר פרדה שאול, הוא מבאר בטוב טעם ודעת, כל כך יפה, את הבקשה הזאת שאנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. תשימו לב איזה ביור יפהפה הוא אומר. אומר הספר פרדס שאול, אנחנו אומרים נקדש את שמך בעולם. כשאומרים לקדום ברוך הוא נקדש את שמך, מדברים אליו בלשון נוכח. כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. אם אנחנו מתמרים מהקדוש ברוך הוא באופן ישיר, מה היינו צריכים לומר? כשם שמקדישים אותך בשמי מרום. אנחנו לא אומרים ככה. נקדש את שמך בעולם כשם שמקדישים אותו בשמי מרום. מה זה הנוסח הזה? אתה פותח בלשון נוכח ואתה עובר אחר כך ללשון נסתר, שואל הספר פרדס שאול, הוא אומר דבר נפלא ביותר. כשאתה מדבר עם מישהו בלשון נוכח, מה זה אומר? שאתה קרוב אליו. כשאתה מדבר עם מישהו בלשון נסתר, זאת אומרת שהוא אדם שאתה רחוק אליו, אתה מדבר אליו בדרך נסתר. אם אבא מדבר עם בן, הוא לא מדבר איתו. אם, האבא מדבר עם הבן, הוא לא מדבר איתו בצורה כזאת של לשון נסתר. גם אם בן מדבר עם אבא. אם הבעל מדבר עם האישה, הוא לא מדבר איתה בלשון נסתר. האישה מדברת עם בעלה, זה לא בלשון נסתר. כשאתה מדבר עם אדם זר, אתה מדבר איתו בלשון נסתר. אומר הספר פרדס, שאול יסוד נפלא, ולכן מדרך האב שמדבר, מדבר עם בנו בלשון נוכח. כי הדבר מעיד על היותם גוף אחד. רק כאשר ידבר עם אדם זר ורחוק, יפנה בלשון נסתר. ושם הוא מביא רעיה. <אף> <Lambda> לא משנה, אפשר לפרוח אותה, אבל ראייה. יעקב אבינו אומר לאבא, של, לאבא שלו יצחק, יקום, קום נא אבי. כך הוא אומר לו, קום נא אבי. עשיו, מה הוא אומר? יקום אבי. הוא לא מדבר אליו בלשון הוכח. הוא אומר יקום אבי. מה ההבדל? לכאורה יעקב מה? יעקב הוא מכבד את אבא שלו, אז הוא מדבר בפחות כבוד, אומר אדרבה. קום נא פירוש הדבר שהוא מדבר אליו בלשון נוכח למה? כי הוא הולך בקו הוא מכבד אותו כמו שצריך אז אדרבא זה מוכיח על הקרבה שיש לו זה שהוא מדבר בלשון נסתר זה מוכיח שהוא לא כל כך קרוב אליו אומר הספר פרדש שאול חביבים ישראל שנקראו בנים למקום בן לא מדבר עם אבא שלו בלשון נסתר בן מדבר עם אבא שלו בלשון נוכח מה הוא אומר לו? ברוך אתה השם, אתה חונן לאדם דעת, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא חוננו מאיתך, סלח לנו אבינו כחתנו, רפאינו השם ונרפא. אתה לא מדבר אליו בלשון נסתר, איך אתה מדבר איתו? בלשון נוכח, ברוך אתה השם, אתה מדבר איתו בלשון נוכח. ופתאום כאן אתה אומר דבר נפלא, אני בן של הקדוש ברוך הוא, כל התפילה אני מדבר איתו בלשון נוכח. פתאום אתה מתחיל לדבר בלשון נסתר, איך אתה מדבר בלשון נסתר? נקדש את שמך בעולם, זה נוכח. כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, למה עברת בלשון נסתר? כשם שמקדישים אותך, אומר הספר באר, דבר נפלא, פרדש שאול, אומר דבר נפלא, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אנחנו עכשיו הולכים לקדש אותך כמו מלאכים, מלאכים לא מדברים אליך בלשון נוכח, הם מדברים איתך כל הזמן בלשון נסתר, מה הם אומרים? קדוש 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 השם צבקות מלוא כל הארץ כבודו. הם לא אומרים מלוא כל הארץ כבודך. למה? הם מדברים איתך בלשון נסתר. הריבונו אה, של עולם נגיד עכשיו קדוש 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 מלוא כל הארץ כבודו. כל אחד יגיד מה לא הבנתי אתה אמרת שאתה בן של הקדוש ברוך הוא. אם אתה בן של הקדוש ברוך הוא למה אתה לא אומר לו קדוש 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 השם צבקות מלוא כל הארץ כבודך. למה אתה אומר לו כבודו מה פירוש הדבר. אנחנו ריבונו של אנחנו עכשיו לא אומרים את הנוסח שלנו. נקדש את שמך בעולם. כשאנחנו מקדשים את השם שלך, אנחנו מדברים בלשון נוכח. אבל עכשיו כשם שמקדשים אותו בשמי מרום, עכשיו אנחנו עושים מה שמלאכי השרת עושים. מה מלאכי השרת עושים? הם מדברים איתך בלשון נסתר. לכן אנחנו אומרים כשם שמקדשים אותו, לא אותך. למה הם מקדשים אותו מדברים בלשון נסתר? ולכן אנחנו אומרים, קדוש, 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 השם צבאות מלוא כל הארץ כבודו. מי אומר כבודו? אם היינו בבחינה שאנחנו אומרים את זה, אנחנו אומרים מלוא כל הארץ כבודך, אבל היות ואנחנו אומרים כשם שמקדישים אותו בשמי מרום, כמו שמלאכי השרת, מלאכי השרת אין להם דין של בנים, אלא יש להם דין של עבדים, יש להם דין של משרתים לקדוש ברוך הוא. הם לא מדברים איתו בלשון קרבה, בלשון נוכח, אלא בלשון נסתר. וזה ההסבר שאנחנו אומרים בלשון הזה, עד כאן ההסבר הנפלא של הספר. שאול. לאחר שהבאנו את זה, ניכנס בעזרת השם לברכה שבאה אחרי הקדושה. אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יהללוך הסלע, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברוך אתה השם הקל הקדוש, תלוי בנוסח של אשכנז או ספרד אם מוסיפים כי אל מלך גדול וקדוש אתה. בכל אופן אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום הסלע מי זה אתה קדוש ושמך קדוש? ודאי שהכוונה לקדוש ברוך הוא. השאלה, מי זה הוא קדושים בכל יום יעלולוך סלע? מי הם הקדושים שמעלילים את הקדוש ברוך הוא תמיד? הראשונים אומרים שהכוונה למלאכי השרת. מלאכי השרת אומרים קדוש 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 אשר מצווקות מלוא כל הארץ כבדו. אז זה הכוונה באמירה הזאת של וקדושים בכל יום יעלולוך סלע. אומר הבן איש חי מה פתאום המלאכים נאמקרים אתה קדוש ושמך קדוש הוא קדושים בכל יום יעלולך סלע? אתה קדוש ושמך קדוש זה שם עצם של הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא קדוש ושמו קדוש, וקדושים בכל יום יעלוך הסלע זה לא שהמלאכים במהותם נקראים קדושים, אומר הבן ישחי בפרשת בשלח, אתה קדוש אתה לבדך קדוש ושמך קדוש השם שלך הוא קדוש, אף על פי שמצינו גם תואר קדושה אצל מלאכים אין זה תואר עצמי, זה לא התואר שלהם, זה בא להם בלשון שאלה, הראיה וקדושים בכל יום יעלוך הסלע המלאכים שנקראו קדושים הם מהללים אותך תמיד, איך הם מהללים? קדוש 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 השם צבקות ואם תאמר שהשם קדוש הוא השם של המלאכים איך ייתכן שהשבח שהמלאכים נקראים בשם הזה בזה הם משבחים את הקדוש ברוך הוא? ודאי שלא, אלא אומר הבן נשחי, זה תואר שהם מקבלים אותו מהקדוש ברוך הוא. היות והם משרתים את הקדוש ברוך הוא, הם נקראים בשם קדושים כתוצאה מהשליחות שלהם. כמו שנאמר, הקדוש ברוך הוא כתוב, הוא קדושים, אז לא שהם בעצמם קדושים, הם קדושים כיוון שהם משרתים את הקדוש. אז הוא קדושים בכל יום הסלע, ואומרים קדוש קדוש קדוש, איך הם הקדושים מקדשים אותך? כי אתה קדוש בעצם, אתה קדוש במהות, והם קדושים כתוצאה מהתפקיד שמשרתים את הקדוש לכן הם נקראים בשם קדוש. בא אבודרהם ועוד אחרונים שאומרים שלא, אומר אבודרהם אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום יעלוך הסלע. מי אלה? הכוונה לעם ישראל שנקראים קדושים. איפה? שנאמר קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם בא עבוד רעב ואומר, אתה יודע למה אתה אומר אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים ויכול מיהלוך הסלע? מה זהו קדושים ויכול מיהלוך הסלע? שנאמר, קדושים תהיו, הפסוק בתחילת פרשת השבוע שלנו, פרשת קדושים, קדושים תהיו, כי קדוש אני ה' אלוקיכם. אומר הפנים יפות, מבאר את שני החלקים האלה, גם מלאכים נקראים קדושים וגם ישראל נקראו קדושים, שזהו אתה קדוש ושמך קדוש בקדוש, בקדושה, בקדושה עצמית. וקדושים בכל יום יעלו חסל אלה גם מלאכים וגם ישראל שנקראים קדושים, שמעללים אותך. כי קדושתם תלויה בקדושתך, אין להם קדושה עצמית. כל הקדושה שלהם יונקת ממך. ברוך אתה השם הקדוש, אתה קדוש בעצם, אבל הם יונקים את הקדושה הזאת ממך. אומר הפנים יפות, זה נאמר גם על החלק הזה שאתה אומר שקדושים הכוונה למלאכים, וגם אתה אומר שהקדושה הולכת לא על המלאכים אלא על ישראל. אז אנחנו בעזרת השם, היות וזו תפילה שאנחנו אומרים אותה שלוש פעמים בכל יום ובשבת אומרים אותה ארבע פעמים בכל יום וביום הכיפורים אומרים אותה חמש פעמים בכל יום הברכה הזאת של אתה קדום, שמך קדוש, וקדושים קדוש, בכל יום יעלוך הסלע ואומר לנו אבוד רהם, וקדושים בכל יום יעלוך הסלע, למי הכוונה? הכוונה לעם ישראל אם הכוונה היא לעם ישראל, אז מילא אנחנו רוצים קצת לבאר במה אנחנו נקראים קדושים. בא השם משמואל, תחילת פרשת השבוע, פרשת קדושים, ושואל שאלה עצומה קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם, יש להבין מה טעם הוא זה. קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם, וכי בשביל שהשם יתברך הוא קדוש, יתחייב שכולם יהיו קדושים, כיוון שהוא קדוש לכם כולם יהיו קדושים. והלא השם יתברך אלוקי כל הארץ יקרא, ואיך מתחייב מזה שכל הארץ יהיו קדושים, וכמה וכמה דרגות יש בבורא ואין בנברא. אתה אומר לי להיות קדוש כי הקדוש ברוך הוא קדוש? אני יכול להיות כמו הקדוש ברוך הוא? לכאורה הדבר הזה הוא פלא כי רש"י הקדוש מביא את מאמר חז"ל. יכול כמוני, תלמוד לומר אני השם, קדושתי למעלה מקדושתכם. אז איך אתה יכול להגיד אתה קדוש ובך קדוש, וקדושים בכל יום יעלוך הסלע, קדושים תהיו כי קדוש אני? אתה יכול להיות קדוש כי הקדוש ברוך הוא קדוש? מה פשר דבר? שאלה נוספת שמעניין שהוא לא מביא אותה, הרמב״ם בהלכות דעות בפרק א' הלכה ה' הלכה, הלכה ו' מדבר הרמב״ם על פסוק והלכת בדרכיו מה זה והלכת בדרכיו? מופיע בגמרא מסכת שבת, בגמרא מסכת סוטה, בכמה וכמה מקומות חז"ל שואלים מה פירוש הדבר והלכת בדרכיו? התשובה שכולנו מכירים מהו חנון? אף אתה חנון מהו רחום? אף אתה רחום כך אמרו חז"ל, גמרא מסכת סוטה ממשיכה, מהו בבקר חולים, אף אתה בבקר חולים, מהו קובר מתים, אף אתה כבר מתים, מהו חז"ל מביאים כמה וכמה דרשות מהפזו, המעניין הוא שהרמב״ם אומר כך, מהו נקרא קדוש, אף אתה יהיה קדוש, כמו שהקדוש ברוך הוא קדוש, גם אתה תהיה קדוש, ככה אומרים חז"ל, כך מביא הרמב״ם, הלכות דעות, פלא מופלא, שואל האבי עזרי, שאלה נפלאה ביותר, בגלל שהוא קדוש, אנחנו קדושים? הרי נאמר מפורש ברש"י בשם חז"ל, יכול כמוני, תלמוד לומר, אני אשם קדושתי למעלה מקדושתכם. אז איך כותב הרמב״ם, כמו שהקדוש ברוך הוא קדוש, גם אתה תהיה קדוש. אתה לא יכול להיות קדוש כמו הקדוש ברוך הוא, כי משה קדוש, גם אתה קדוש, שואל השם משמואל. בגלל שהקדוש ברוך הוא קדוש, גם אתה קדוש, אתה יכול להיות קדוש כמו הקדוש ברוך הוא? מה הבקשה הזאת שנאמרה כאן, שואל השם משמואל, והשאלה כאן היא שאלה אביעזרי, על הרמב״ם בהלכות דעות. שאלה נוספת. התורה דורשת מאיתנו להיות קדוש, זה מה שאומרת התורה, קדושים תהיו, אתה יכול להיות קדוש? הרי חז"ל הקדושים אומרים לך שאתה שיכור במרתף של יין. התורה דורשת מאיתנו שיכורים במרתף של יין להיות פרושים ולהיות מוגדרים מאריות, להיות פרושים מאבלי העולם הזה שלח אותנו שיכורים למרתף של יין תאבי העולם הזה רוצים את כל ענייני העולם הזה והקדוש ברוך הוא אומר לנו קדושים תהיו איך הקדוש ברוך הוא יכול לבקש מאיתנו לשים אותנו שיכורים לא סתם חז"ל בדקו את המילה הזאת שיכור שיכור פירוש הדבר שהוא רץ ומחפש כל הזמן יין זה שיכור בן אדם להבדיל רץ ומחפש כל הזמן עוונות מרתף של יין זה חיה העולם הזה השיכור להוט אחרי חיה העולם הזה מחפש ומתעב כל הזמן לחיה העולם הזה רק כדי להבין עד כמה המושג הזה של שיכור כדאי לקרוא קטע במדרש אני חושב שאולי כולם מכירים אותו אבל אם לא מכירים אותו אז כדאי לקרוא אותו המדרש מופיע בפרשת שמיני בתנחומה, אומר המדרש אות יא תנחומה, פרשת שמיני אות יא אומר המדרש, מעשה בחסיד אחד, זהבה לאבא, באבישת איחם רטובה. חסיד אחד, המדרש לא נותן סתם, סתם כינויי חיבה למישהו חסיד, חסיד זה אדם בעל מעלה, כמו שמופיע בסולם הערכים של רבי פנחס בן יאיר. מעשה בחסיד אחד, שהיה לו אבא, ואבא שלו היה שותה הרבה יין, מה שנקרא בשפה שלנו שיכור. ובכל עידן ועידן, אומר המדרש, זה אבי נפיל בשוקה, בכל פעם שהשיכור הזה היה נופל בשוק, אטי ולמיה היו באים בחורים צעירים ומקי יתה היו תופסים מקלות מכים אותו באבנין או בצרורין היו זורקים עליו אבנים וזורקים עליו צרורות והשיכור הזה בכלל לא שם לב מה נעשה איתו מכים אותו וזורקים עליו אבנים וצפחין והיו הנערים האלה צורכים, וקוראים בתרוי חזרו שיכורה היו צועקים אחריו, הנה שיכור, הנה שיכור, ואתם יודעים אטרקציה, שמגיע שיכור ואפשר לזרוק עליו אבנים, והוא גם לא מגיב, זה פשוט אטרקציה בין פורת יוסף, וכך היה. וכשהיה רואה בנו החסיד, הבן שלו החסיד היה מגיע, ורואה את אבא שלו מוטל בתוך השכרות, מוטל בתוך הקיע של עצמו, וילדים עוברים שם וזורקים עליו קרטונים, ופחיות, וזורקים עליו כל טו-סלע, היה מחלים, היה נכלא מהתוצאה הזאת. ושואל את נפשו למות. אומרים המדרש, הוא פחד, רצה למות, מרוב הצער שהיה לו. כמה צער היה לו כתוצאה מזה שראה את אבא שלו ככה מושפל. ובכל יום אומר לו, כל יום אמר אותו חסיד לאבא שלו, אבא, אני אשגר ויביאו לביתך מכל היין שבוחר במדינה. אומר לו אבא, תישאר בבית, אל תצא החוצה, אל תיפול ברחוב, אל תתמוטט ברחוב, שנערים לא יזרקו עליך קרטונים, ולא יזרקו עליך כל מיני דברים, ויצעקו עליך שיכור. בוא, שב בבית, אני אביא לך כל היין שאתה רוצה, אביא לך בקבוקי יין, בקבוקי ויסקי, נביא לך יש, נביא לך סודה, תשתה לשוחרת, תשכב בבית, תקיא בבית, לפחות לא יהיה ביזיונות, זה יהיה בארבע קירות. והיה אומר לו כן פעם, פעמיים, שלוש, בכל יום, עד שאמר לו אבי. שיעשה כמו שהוא אומר, יום אחד אבא שלו נשבר, אומר, אתה יודע מה, אני כבר לא יוצא לרחוב, תביא הביתה פה, כל יום משאית של כרמל מזרחי, תוריד אותה פה בעזרת השם, תוריד בו יין כמו שצריך, שים אותה פה, תעלו אותה למעלה הביתה, אני אפתח כל בוקר בקבוק, אשתה, סודה, ביחד עם יין, וישן טוב עד הערב עוד בקבוק, הכל בסדר, לא יוצא יותר לרחוב, בסדר, סגור העניין, כך אומר, אומר המדרש וכן עשה החסיד היה עושה לו בכל יום, אחד ומשתה, תראו איזה בן מסור, מביא לאבא שלו אוכל, מביא לאבא שלו שתייה, ומספק לו את תצרוכת הבנזין היומית, ואת מנת הבקבוק יין שהוא צריך. הוא מיישנו במיטתו, אחרי שהוא השתכר שם אותו במיטה, והולך לו, עד הבוקר אין מה לבוא, ואין כל אבא שלו במיטה. פעם אחת, מספר המדרש, היה יורד מטר. יום אחד, הבן יוצא מהבית לכיוון אבא שלו, טח. מבול יורד בעולם, ברוך השם, גשם, ירד מטר כמו שצריך ויצא החסיד לשוק והיה הולך לבית הכנסת התפילה. הוא יצא בדרכו ועכשיו כבר ראשון, נכנס לתפילה. ראה שיכור אחד שהוא שוכב בשוק ועמת המים יורד עליו. הוא הגיע לשוק אחרי התפילה, פוגש שיכור אחד, שוכב מתחת למה? מתחת למרזב של בניין רב קומות, בן פורת יוסף, בניין אחד, רב קומות, יש מרזב, בן פורת, מי זה מרזב כמו שצריך הוא שוכב בדיוק מתחת למאזב, ויורד מבול, וכמובן יורד, והוא גם נמצא במדרון, אז השיכור הזה גם מקבל את המים של הירידה של פתח כנסת הגדול, וגם מלמעלה בבניין יורד עליו, בעם פורת יוסף. ובחורים ונערים עומדים מסביבו, ברוך השם יש גם מים, שזה מושר ברוך השם הרבה נוער, כי ברוך השם לכולם יש מגפיים, ורוצם רוצים לבדוק עד איפה המגפיים מגיעים כדי שלא ייכנס מים, אז נכנסים בשלולית עד המקסימום, וחוץ מזה גם יש שיכור וגם אכזב וגם ירידה של מים, הולכים מביאים פחיות וקרטונים, וברוך השם הסחף של המטר הביא אותו את כל הקרטונים מהסביבה לתוך המקום הזה, וסורקים עליו, וקרטונים, ושמים עליו, באוזן אחת שמים קרש אחד, באב שלו קרש נוסף, פה שמים, הפכו ממנו דחליל, וכל הילדים, שמחה וששון, שיכור. אמר החסיד, אלך לאבא, ואביינו לכאן. זה הזמן. פעם אחת, עכשיו בוקר, אבא הלך לישון בלילה עם בקבוק, בבוקר יקום בעזרת השם, יקום יהיה רענן. אני אלך לאבא, אני אביא אותו עכשיו פה, יראה את הבחור הזה, פעם אחת תראה איך נראה שיכור, יפסיק עם זה בעזרת השם. הלך לאבא שלו, העיר אותו, והביאו לשם והראו. אתה רואה אבא? ככה אתה היית נראה. ככה היית נראה, אתה רואה? היית שוכב ברחוב, מרזב עליך על לראש, קרטונים, שמו לך פה מקל, שם מקל, פה שמו צנועות, ככה היית נראה. ראית? ככה עושים לך. מה עשה אביב הזקן? שהוא רואה כזה בן אדם, שוכב ככה על הרצפה, ומים עליו זולגים, וככה הוא שוכב, ולא מתעורר. הלך אצל השיכור ושאל אותו, תגיד, איזה, איזה יין היית משתכר בו? תגיד, מה שתית? שמע, זה חייב להיות חומר מצוין. עם קרטונים ומים על הראש שלך, ואתה לא מרגיש, תגיד לי איזה יין. אמר לו בנו החסיד, אבא, בשביל זה קראתי לך? קראתי לך כדי שתברר איזה יין זה? רציתי שתראה איזה חרפה ובושה שכך השיכור הזה נמצא. אלא שתראה החרפה שעושים לו. כך עושים לך בעת שאתה שותה לשוכרה. הוא אומר, אתה רואה אותו, ככה היו עושים לך כשאתה היית שותה ברחובות ונופל ומתמוטט, ככה היו עושים לך. אולי תמנע פיך מלשתות בית בתאיים? אולי ככה תפסיק לשתות? אמר לו אבא בני, בחיי, אין לי תענוג וגן עדן אלא זה. שמעתם? אין לו תענוג וגן עדן, השיכור הזה, אלא זה. ששמע החסיד, הלך לו בפחי נפש. שמע החסיד אז אומר, ראית? ראית איך נראה השיכור? תתעורר? שום דבר. ניגש אליו, תגיד, איפה השגת? תגיד, איזה יין? תן לי את המתכון, אני חייב לדעת. שמע, כזה חרוב בחיים לא הרגשתי. תן לי את המתכון, זה חייב להיות משהו מיוחד. עד כאן הדברים. רבותיי, חז"ל הקדושים ממשילים אותנו לשיכורים במרתף היין. חז"ל הקדושים אומרים, אנחנו שיכורים במרתף היין, הקדוש ברוך הוא שם אותנו במרתף היין הזה. הקדוש ברוך הוא מה רוצה? הוא רוצה שנהיה שיכורים במרתף היין ונהיה כמו אותו חסיד. שיכור שתאהב לשתות ומחפש ושואל, תגיד מאיפה השגת את היין הזה? תשמע, תשאל אותו איפה אתה משיג את היין הזה, אבל אל תשתה. איך אתה רוצה שאני לא אשתה? ראית איך נראה שיכור? הופכים אותנו לשיכורים במרתף של יין? אני אומר, תשמע, אתה תקבל דאבל שכר. למה? כי אתה שיכור במרתף של יין. איך דורשים מאיתנו קדושים תהיו כששולחים אותנו למרתף היין? איך אתה יכול לדרוש מאיתנו דבר כזה? שאלה נוספת שאני רוצה לשאול. רבותיי, התורה מביאה בפרשת השבוע למעלה מחמישים מצוות, פרשת קדושים. בין המצוות שמופיעות, בין המצוות שמופיעות בתורה, אומרת התורה, לא תשנא את אחיך בלבביך. לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, כך אומרת התורה, לא תיקום ולא תיטור. שואל הספר דעת שרגא עמוד עין. דבר זה קשה מאוד לכל אחד ואחד שנפגע מחברו, שלא לנקום ושלא לטור? דבר זה קשה מאוד, לא לנקום ולא תטור ולא לשנוא? ובמיוחד מאוד קשה להימלט מן השנאה בלב, למה? מפני שהאדם מרגיש בעלבונו, גם אם כלפי חוץ יכול להסתיר את הדבר הזה, אבל בליבו פנימה מתחוללת צערה, ומצטער צער גדול. תאר לעצמך, אדם פגע בך, אדם פגע בך בעסקים, אדם פגע בך בחיי היום יום, ומה אומרים לך? אל תשנא אותו, לא תשנא את אחיך בלבביך, ולא תיקום ולא תיטור, ויש לי הזדמנות למקום, יש לי הזדמנות. אתם יודעים איזה כיף זה למקום? אתם יודעים איך ממשיל את זה שלמה המלך? הנקמה מתוקה כדבש. ותוקה כדבש, אה, ברוך השם, אני, איך אומרים היום בעברית, חכה בסיבוב, חכה חכה, והוא כבר רואה את הסיבוב, הוא רואה אותו חי, אומרת התורה, לא תנקום ולא תיטור, שמעת? אל תנטור לו שום איבה ואל תנקום בו. כותב המסילת ישרים, ודבר כזה אינו קל, אלא למלאכי השרת. אומר לנו המסילת ישרים, אדוננו הרמח"ל, לא ננקום ולא ליטור שמתוקה כדבש הנקמה, אתה יודע למי זה קל, המנחה השרת, ולא אצל שוכני בתי חומר שמעפר יסודם. אדם שמעפר יסודו, יש לו כזה תאווה, כזה תשוקה, לנקום ולנטור, אומרת התורה לא תנקום ולא תיטור? הקדוש ברוך הוא שם אותנו במרתף של יין, איזה אהבה יש לנו לנקום, רוצים מה שנקרא להכניס לו בחזרה על מה שהוא עשה לי, ואתה אומרת לא! אתה אומר למסילת ישרים, תשמע, לא לנקום זה מלאך. אתה דורש ממני להיות מלאך, אני לא נזיר. נזיר הוא מלאך, אני שיכור. אני מחפש את היין הזה, אני מחפש נקמה. אז איך אתה אומר לי לא לנקום ולא לנטור? אתה אומר לי לבד שרק מלאכים. אז אם הייתי נזיר, אני מבין, נזיר לא נוקם ולא נוטר. זה מלאך, אני לא מלאך, אני בן אדם, אני שיכור במרתף שיין. אז איך אתה אומר לי לא לנקום ולא לנטור? חוץ מזה, אם אתה אומר לי שזה דבר ששייך רק למלאכים, התורה מדברת ננקו ולא ננקום ולא ניטור רק למלאכים? התורה מדברת לבני אדם, התורה לא ניתנה למלאכים. שמלאכי השרת שאלו מה לגדוד אישה בינינו, מה לקבל את התורה בה? מה, אתם אין לכם לא זה ולא זה, אתם לא שייכים לזה. התורה ניתנה לעם ישראל, אז איך אתה שולח אותי כאן למרתף היין ומסווה אותי מצווה ששייכת בכלל לנזירים ולא שייכת בכלל לשיכורים? זו השאלה שאנחנו רוצים לשאול את עצמנו. שאלה נוספת במקבץ הזה. הפסוק הבא שאומר את התורה, אחרי קדושים תהיו, אומר את התורה. אומר את התורה, איש אמו ואביו תירהו ואת שבתותיי תשמרו. וחז"ל שואלים, למה התורה הסמיכה את שני הדברים האלה ביחד, איש אמו ואביו תירהו ואת שבתותיי תשמרו, אני השם אלוקיכם. זה נושא לשיחה בפני עצמה. רש"י כותב שמה שגם אף על פי שאתה מחויב לשמוע בקול אביך ועמך, אם יאמר לך לחלל את השבת, אל תשמע לו, וכל שכן בשאר מצוות. רק הדרשה הזאת צריכה ביור. למה אם יאמר לך דווקא לחלל את השבת, ואם יאמר לך לא לגנוב, ואם יאמר לך לא... כל מיני מצוות, דווקא דווקא בחרו את השבת, רש"י אומר גם שער עבירות. יש גמרא מציע גם, אם יאמר לך לא להחזיר אבידה, יש עוד כל מיני דברים. חז"ל מצאו איזה מצוות בודדות, אם הוא יאמר לך. צריך לדעת מה מצוות, מה איש אמו ואביו תיראו ושבתותי תשמורו. אם אתה מצווה אותי על קדושים תהיו, הייתי מצפה שהתורה תיתן כמה מצוות שקשורות לקדושה. אמנם בפרשת שבוע שעבר, זה היה פרשת אחרי, אחרי מות, שם התורה מדברת על קדושה, זה עריות. אבל הייתי מצפה שאם התורה כותבת היא כאן מצוות קדושה, התורה תביא מצוות של קדושה. מה למשל אומרת התורה בפרשת השבוע? את שבתותיי תשמורו ומקדשי תיראו. שבת קודש, במקדש נקרא קודש. תתחיל עם הקודש הזה, יש עוד מצוות שקשורות לנושא של הראיות. תפתח בזה, מה אתה פותח בי שימו ואביו תירהו? השאלה שנשאלת היא שאלה נפלאה. לאור הדברים שלנו, אולי יש לנו כאן הסבר נפלא. בא השם משמואל בפרשת קדושים שנת תרע"ד וכן בשם משמואל בראש השנה שנת תרע"ב ופותח בשאלה, הזכרנו אותה קודם, נחזור עליה לפני שאנחנו הולכים לסגור את הקצוות קדושים תהיו, כי קדוש אני השם אלוקיכם שואל השם משמואל וכי בשביל שהקדוש ברוך הוא קדוש יתחייב שכולם יהיו קדושים? בגלל שהקדוש ברוך הוא קדוש לכם כולם צריכים להיות לא קדושים? והלא השם יתברך אלוקי הארץ ייקרא ואין מתחייב מזה שכל הארץ יהיו קדושים. ומשהו שאל מקודם, הרי יש כמה דרגות, מה החיבור שלך לקדוש ברוך הוא? וזקני האדמור מקוץ אמר בזה הלשון, וכי איך יכול להיות בשר ודם קדוש? איך יכול להיות שבשר ודם יהיה קדוש? הוא בשר ודם. מה התשובה? התשובה היא אחת, אתה יודע למה? כי קדוש אני השם אלוקיכם. כי קדוש אני השם אלוקיכם, זה היכולת שלך להיות קדוש. למה? יש כאן שאלה ותשובה אמר הרבי מיקוץ, מה השאלה? הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להיות קדושים, איך הוא מצווה אותנו להיות קדושים? אנחנו הרי בשר ודם, אנחנו שיכורים במרתף של יין, איך הוא מצווה אותנו להיות קדושים? מה התשובה? התשובה היא כי קדוש אני השם אלוקיכם. אתה יודע איך אתה יכול, אם היית רק בשר ודם, לא היית יכול להתמודד עם זה. אתה יודע מה התשובה? כי קדוש אני השם אלוקיכם. חלק שלי, חלק הקדושה שלי מונחת בך. לבשר ודם לא הייתי אומר את זה. אבל היות ואתה בשר ודם מחובר למעה, לחלק אלוקה ממעל, אתה מחובר לנשמה. אם אתה מחובר לנשמה, אתה יכול להתמודד עם זה. גוף לבד, שיכור לבד, בתוך מגרש של מרתף יין, לא יכול להתגבר. אבל אם החלק האלוקה ממעל נמצא בך, תוכל להתמודד עם זה. זה מה שאומרת התורה, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם, קדושים תהיו, אומר השם ישמעאל, שאל אדוני זקני, איך קדושים תהיו? אתה יכול להיות קדוש כמו הקדוש ברוך הוא? אומר הקדוש ברוך הוא, אני השם אלוקיכם, אני לא סתם אמרתי לכם להיות קדושים, איך אמרתי לכם להיות קדושים? כי קדוש אני השם אלוקיכם, אם אני קדוש והנשמה אלוקיי, נשמה שנתת בי, טהורה היא, אתה בראתה, אתה הצרתה, זה חלק אלוקה ממעל, אז הנשמה של הקדום ברוך הוא נמצאת בתוכנו. אם הנשמה של הקדום ברוך הוא נמצאת בתוכנו, פירוש הדבר שמה? שאנחנו, יש לנו חלק אלוקה ממעל בתוכנו. אם החלק אלוקה נמצא מתוכנו, הוא יסייע בידך להיות קדוש. למה? כי אתה לא רק בשר ודם. בשר ודם זה חצי ממך. החצי השני זה חצי של קדושה. אז איך אתה יכול להתגבר? אתה יודע איך? אני, השם אלוקיכם. חשבתי על פי זה לומר, לכן התורה פותחת. איש אמו ואביו תיראו ובשבתותי תשמורו. אתה שואל איך אתה יכול להתגבר? איך אתה יכול להתגבר על אתה בשר ודם? מה התשובה? כי קדוש שני, איש אמו ואביו תיראו, בוא נעבור להורים שלך. גמרא במסכת נידה, בדף למד אלף, גמרא במסכת קידושין. שלושה שותפים יש באדם. הקדוש ברוך הוא ואביו ואמו, אומרת הגמרא. אבא מזריע את הלובן, שממנו עצמות וגידים וציפורניים ומוח שבראשו ולובן שבעין. האמא מזרעת את האודם, שמנו אור ובשר. ושערות ושחור שבעין, והקדוש ברוך הוא נותן בו רוח ונשמה וקלסתר פנים וראיית העין ושמיעת האוזן ודיבור פה והילוך הגליים ובינה והשכל. וכיוון שהגיע זמנו להיפטר מן העולם, הקדוש ברוך הוא נוטל את חלקו וחלק אבא ואמא מונח. נו רבותיי, יש שם עיניים, יש שם ורידים, יש שם יש לובן שבמוח, יש הכל. זה לא זז. מה מזיז את הכל? את הכל מזיז הקדוש ברוך הוא, זה נמצא שמה. אומר הקדוש ברוך הוא, קדושים תהיו, ריבונו של עולם, איך אתה יכול לצוות אותי להיות קדושים? אתה יכול לצוות אותי להיות קדוש? מה התשובה? התשובה היא אחת, אתה יכול להיות קדוש, אתה יודע למה? כי אני השם אלוקיכם, אני נמצא בתוכו. אתה רוצה לדעת איפה אני נמצא בתוכו? אישימו ואביו תירהו ואת שבתותי תשמורו. אבא יאמר לך לחלל שבת, אל תשמע לו. למה אל תשמע לו? כי אני השם אלוקיכם. מה הוא בא להגיד כאן? האבא גם מצווה בכבודי, למה? כי גם באבא ובאימא יש לכל אחד עשרה חלקים שלי. אז האבא חצי שלי וחצי של ההורים שלו, והאימא חצי של ההורים שלה וחצי אני, וגם אתה חצי. את פירוש דבר, הכוח שיש בך, האבא נתן. רבע, האמא נתנה רבע והכושבוך הוא נתן חצי. אתה רוצה לדעת איך תשמר בקדושה, איך תעמוד בניסיונות האלה של שיכור במרתף היין? שיכור במרתף היין יכול לעמוד. אתה יודע איך הוא יכול לעמוד? בדרך אחת. איך? כי אני השם אלוקיכם, אני נמצא בתוכו. אם אני נמצא בתוכו, זה הכוח שיש לך להתמודד עם היצרים שלך. אם ככה רבותיי, נוכל עכשיו להבין דבר נפלא. אם אומרת לנו התורה לא תיקום ולא תיטור, אומר לנו המסירת ששרים, זה דבר קל למהלכי השרת. איך אתה יכול ללמוד? אתה יודע, נקמה, מתוקה מדבש, איך אתה מחכה לנקום. איזה כיף, איזה תענוג זה לנקום. מה התשובה? אומר הקרוש ברוך הוא, לא תיקום ולא תיטור. אתה יודע למה? כי אני השם, אני נמצא בתוכו, בין אדם בשר ודם, קשה לו. אדם שהוא רוחני ויש לו חלק אלוקם ממעל, אם יש לך חלקם ממעל, זה קשה. דבר קל למלאכי השרת, אתה יש לך מלאכי השרת. איפה יש לך מלאכי השרת? כי הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכך. אם הקדוש ברוך הוא נמצא בתוכך, אז יש לך את החלק אלוקם ממעל. אם בבשר ודם אתה לא יכול להתגבר, אבל יש חלק אחד שאיתו אתה כן יכול להתגבר. עם איזה חלק אתה יכול להתגבר? אני השם אלוקיכם, בחלק הזה אתה יכול להתגבר. אם ככה, אולי על פי זה אפשר להסביר את הרמב״ם. אומר הרמב״ם, והלכת בדרכיו, מהו רחום, אף אתה רחום, מה חנון, אף אתה חנון. מהו קדוש אף אתה קדוש, שאל אביעזרי, מהו קדוש אף אתה קדוש, יכול כמוני, תלמוד לומר אני השם קדושתי למעלה מקדושתכם, מה זה אתה קדוש, אולי אפשר לומר תירוץ נפלא ביותר, אתה אומר להיות, לי להיות רחום, אתה אומר לי להיות חנון, כשאני אוהד מישהו ואני מרחם על מישהו מאוד, אז אני עושה את זה בשמחה, אם אני לא מעריך מישהו ואני לא אוהב אותו, ואני בלשון המעטה, אני לא רוצה לעזור לו, אני לא רוצה לעזור לו. אומרת התורה, לא, תקיים את המצווה שוהלכת בדרכיו. הקדוש ברוך הוא עוזר גם למי שהוא לא רוצה לעזור. הוא עוזר גם לאנשים שרחוקים מעבודת השם יתברך. תעזור, למה לעזור? אני לא רוצה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני רחום, תרחם גם אתה. אני רחום, הטוב הוא לרעים ולטובים. הקדוש ברוך הוא טוב גם לרעים, הוא גם עושה לרעים טוב. למה? הוא מצפה שיחזרו בתשובה. תעשה גם אתה ככה. אומר אבל אני לא מסוגל, אני לא אוהב אותו, אני, אני לא מחבב אותו בלשון המעטה, אני שונא אותו בלשון בוזמה, אז איך אני יכול להיות טוב איתו? אתה יודע איך אתה יכול להיות טוב איתו? מה הוא קדוש, אף אתה קדוש. הוא קדוש, יש לו חלק. אלוקה, גם אתה יש בך את החלק אלוקה. תשתמש בחלק אלוקה הזה כדי להיות רחום ולהיות חנון. תשתמש בחלק הזה לרחם. החלק הזה יסייע בידך. איך תהיה קדוש? אתה שיכור במרתף היין. איך תהיה קדוש? פשוט מאוד. יש לך חלק מאלוקה ממעל, אני השם. החלק הזה יסייע בידך לעמוד בעבודת השם. יסייע בידך לעבוד את עבודת השם כמו שצריך ולהתגבר על כל ניסיונות העולם הזה. בא ספר יערות דבש. ומסביר לנו את סדר התפילה, ואולי בעזרת השם, בזכות השיעור הזה, קצת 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 נכוון בתפילת השמונה עשרה, ידוע לבכולם, שהיערות דבש, בפרק א' שלו, בדרוש א' לחודש אלול, בחלק א', מאמר א', לחודש אלול, אנחנו כבר חמישה חודשים, פחות מחמישה חודשים, ארבעה חודשים יש לנו עוד חודש אלול, נכנסנו לאייר, אייר, סיוון, תמוז, אב, יש לנו עוד בעזרת השם ארבעה חודשים, מתחילים לומר סליחות בעזרת השם. היום ככה חשבתי לעצמי, מה היה קורה אם היינו יודעים מהקורונה הזה בחודש אב? אם היינו יודעים מהקורונה הזה בתחילת חודש אלול? אם היינו יודעים מהקורונה הזה בעשרת ימי תשובה? איך היה נראה עשרת ימי תשובה? איך היה נראה אבינו מכינו מנה מגפה מנחלתך? איך הייתה נראית התפילה שלנו? איך היינו קוראים שערי שמיים? מי היה הולך הביתה אחרי תפילת נעילה? אילו רק היינו יודעים איזו מגפה אמורה לבוא על העולם. השם ירחם. יש לנו ארבעה חודשים מהחודש אלול. אפשר מעכשיו להתכונן, לא צריכים להתכונן למתי שתוקים בשופר. כל אחד נמצא בבית. איך הייתי? אחד כותב. הוא אומר, הוא מרגיש בבית, הוא אומר, כמו אלול. הוא אומר, מצד אחד, הוא אומר, אני מרגיש כמו... כמו בזה, בתשעה באב, הולך כל מנהלי בית. מצד שני, יש לי מסכה, כמו בפורים. מצד שלישי, אני רועד מפחד, כאילו בראש השנה. אומר הרגשה שלי, כל החגים נמצאים אצלי בבית. נו, בסייעתא דשמיא, רועדים כמו ראש השנה. בוא נפנים אל עצמנו, לא נחכה. נתחיל עכשיו להתכונן לראש השנה. ואז ספר יערו ידבש. בפרק א', דרוש לאלול, הוא מדבר על תפילת שמונה עשרה. הוא מדבר על אתה קדוש ושמך קדוש. נקרא את הדברים בפנים. הלוואי ונתחזק בזה והיה זה זכרנו. ברכה שלישית, אתה קדוש, בוא יתקדש עצמו וישים וישימה ליבו כמה רעש וכילו רעדה יש למלאכי השרת, טרם יאמרו קדוש להשם. ואיך יוצאים מפיו קדושת השם בלי אימה וחלחלה והבנה, איך אתה יכול, והכנה, איך אתה יכול להגיד ברוך אתה השם הקהל הקדוש אם לא התכוננת וכמה הכנות עושים המלאכים בטרם מוציאים קדושת הפה, פה, השם מפיהם ואיך לא יתאר ויקדש האדם עצמו טרם יוציא קדושת השם מפיו ובאמרו אתה קדוש ישימה ליבו לקדש שמו הגדול להתברך ברבים ולמסור נפשו על קדושת שמו וקדושת תורתו אפילו חס ושלום על ארכתא דמסנא מבלי יעבור ויתאווה לזה לקדש שמו, כאשר מלאכי השרת משרתים שמו בכיל וברעדה וגיל, כן יהיה באדם, ויכוון עצמו בשמחה, שיקיע למדרגה לקדש שמו הגדול ברבים, ויתאווה לזה שיזכה להיות נמנה בין מלאכי מעלה, לקדש שמו ולהיות עד נאמן בנפשו ודמו, שהשם אמת, ותורתו ודת ישראל אמת ואין זולתו, וגם יכוון ליבו רבותיי, וזה נוגע אלינו. לקדש עצמו במותר, כדאמרינם במדרש, שני קדושות מצר הקדוש ברוך הוא לישראל, ואחת נשאר להשם. -H'm. אמרנו שלוש כתרים אומרים לו המלאכים, קדוש קדוש קדוש, אחד לוקח הקדוש ברוך הוא, שתם ביד ישראל. וכן יסד הפייטן, הוא מביא כאן פיוט יפה, שאומרים בשבת זכור, שתיים בראש בנים משכינים, ואחת בראש מלכה מתקינים. שתיים, שתי כתרים נתן לבנים ואחד בראשו. בעניין, כמילת קדוש פירושו נבדל. כי כמו קדש לי פטר רחם, פירוש דב נבדל מהשאר, וכן כולם, ולכך נאמר והתקדישתם והייתם קדושים. ואמר הרמב"ן, שלא יאמר אדם, הרבה בתענוגים המותרים, יום ולילה, בשר ויין ופיצה ולוקוס וכל הדברים האלה, ודגים וברבורים ואבוסים. ואם עושה כן, הרי הוא נבל במצוות התורה. אבל אם בא הציווי שיהיה קדוש ונבדל מן המותרות, ולא יאכל רק כדי סובעו, זהו הנקרא קדוש, ועל זה עושה הציווי והתקדישתם, ומי שלא עושה כן, אחרי עובר על מצווה עשה הכוס ובטויות. רבותיי, מחר, אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים בכל יום עלוך הסלע. תחשוב פעמיים, אתה וקדושים? אתה באמת פרוש מעניינים של תאוות העולם הזה? אומר לנו הרמב"ן, אתה יודע מה זה קדוש? מה זה קדוש? פרוש מענייני העולם הזה. אתה קדוש ושמך קדוש וקדושים? מי זה נקרא קדושים? אומר אבו דרעם קדושים אלו ישראל שנאמר קדושים תהיו במה קדוש פרושים מן העבירה זה ברוך השם כולם פרושים מן העבירה אבל פרושים מתאוות העולם הזה זה דבר שצריך לעבוד עליו רבותיי אנחנו נמצאים כבר בשבוע הרביעי של ספירת העומר השבוע הרביעי של ספירת העומר התחלנו את הספירה רבותיי הספירה הזאת מקרבת אותנו כבר מה שנקרא כמעט מתקרבים לחצי מהזמן של ספירת העומר. בנוסח ספרד יש אי רצון, יש לשם מחוזקות שבריחו לפני ספירת העומר. יש אי רצון אחרי ספירת העומר. מה אנחנו אומרים שם? לפני מתן תורה מה כתוב בפסוק? ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש, אומרים בספירה. ואתהר ואתקדש בקדושה של מעלה. לטהרנו ולקדשנו בקדושתך עליונה. איך תתקדש? תתקדש שתדע. קדושים תהיו כי קדוש אני. אתה יודע איך אתה תתגבר על היצרים שלך? אתה יודע איך תעמוד בזה? אני השם, אני נמצא בתוכך. אל תדאג, אתה תשיכור במרתף של יין. אתה אומנם מושכים אותך, כל תאוות העולם הזה. איך תעמוד בזה? אני השם, אתה נמצא עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא איתך, יש לך חלק אלוקם ממעל. הדבר קשה למלאכי השרת. נכון, הוא קל למלאכי השרת, אבל אתה מלאך. למה אתה מלאך? יש לך חלק אלוקם ממעל. זה היסוד של קדושים תהיו, זה הפרשה שלנו שמדברת על ענייני קדושה. יהי רצון שבעזרת השם נקדש את עצמנו, נטהר את עצמנו, נתכונן לקראת בעזרת השם קבלת התורה, ויהי רצון בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא בעזרת השם ישיר מעלינו את הצרות הנוראות, את הגזרות הנוראות, שבהיכלי התורה יתחילו בעזרת השם לחזור ללימודים שכל התורה יישמע בארצנו, כל התורה יישמע בבתי הכנסיות ובתי המדרשות, נוכל כבר סוף סוף לחזור אל בתי הכנסיות ובתי המדרשות, נתפלל בכוונה, נוכיח לקדוש ברוך הוא שהתפילה כבר לא תהיה במהירות, התפילה תהיה באטיות מההתחלה ועד הסוף עם קורבנות ועד פרשת המן ופרשת העירה ופרשת התשובה, תפילה כדבעי כמו שצריך, גדוש ברוך הוא כך יראה שאנחנו משתפרים, גדוש ברוך הוא יעזור, שיסיר בעזרת השם את המגפה ונזכה כולנו בעזרת השם להיטהר ולהתקדש לקראת קבלת התורה הבאה עלינו בעזרת השם במהרה אמן ואמן